שעבדתי בסינמה פידיותרפיה ועובדת בסינמה פידיותרפיה מעל 8 שנים. יש סיפור ככל הזמן ככה נותן לי השראה. אחד מהבנות בנערות בסיכון היה קבוצה והיא לא מחייכת בחיים שלה. היא בכיתה ז', לא מחייכת כלום, לא מחייכת, ואמרתי לה, תחייכי קצת וככה, כי עברה קושי, קושי בכל החיים שלה. ועשיתי את הסרטון שלה כי היא גיבורי על. וכשסיימתי את הסרטון, שלחתי לאמא שלה, שהיא אמא שלה אמרה לי, יסמין, תעשי משהו שהיא לא מחייכת. ואני לא אשכח את התמונה שלה, שהיא מחייכת שראתה את הסרטון שלה והצליחה לעשות סרטון. ומאז התמונה שלה בראש שלי כל הזמן, שאני נתנתי לאחת שאם לא מחייכת, תחייך. זה הדרך שנותן לי ככה מוטיבציה להמשיך הלאה בעבודה שלי.